ונתחיל. טוב. אז אני עכשיו עושה שיתוף מסך. קודם כל, אתם רואים את הדף של ויקיפדיה, נכון? אני הכנתי לי פה את התמונות אצלי בתיקיית הדאונלוד במחשב, וקראתי להם בשם באנגלית שאני רוצה שהם יופיעו בוויקי שיתוף. בתור התחלה, רוב התמונות עולות בוויקי שיתוף ולא בוויקיפדיה עצמה, אז תיכנסו כולם לדף הראשי של ויקיפדיה, תוודאו שאתם מחוברים עם היוזר שלכם, שאתם רואים את זה. בסדר? מחוברים? יופי. ועכשיו, כנסו לעמוד הראשי ותגללו פה למטה, עד שאתם רואים את הדבר הזה, תחת התפריט כלים. פה. פה. רגע. יו, אני לא יודעת פשוט לצאת מהזום. לא, את לא צריכה, תפתחי לך, אז תפתחי לך עוד, עוד חלון. פתחתי, בסדר, בסדר. בסדר? ונכנס לוויקיפדיה, וידעת שפה מופיע שם המשתמש שלך? כן, כן, כן. אוקיי, יופי. בסדר. והלכתם תחת כלים, יאיר, בסדר? רק שנייה, איפה? כן. בעמוד הראשי של וויקיפדיה, תוודאו שאתם עם היוזר שלכם, ותחת כלים... יש פה את שתי אפשרויות האלו. עוד לא ללחוץ על כלום. איזה? הכלים, מה זאת אומרת? אוקיי, אתם בעמוד הראשי של ויקיפדיה? של ויקיפדיה, כן. בסדר, אז תשימו לב שבצד ימין, פה, בכלים למטה. יש כמה תפריטים, הראשון עמוד ראשי ברוכים הבאים, מעבר למראה שם, תחת קהילה, ישר הקהילה האזרחית, תחת כלים, האפשרות הרביעית מלמעלה, או בעצם החמישית, היא העלאת קובץ לשרת, סלש, לוויקי שיתוף. נכון. בסדר? כולם מצאו את זה? כן. יופי, ללחוץ על האפשרות השנייה, איפה שכתוב לוויקי שיתוף. אוקיי. ולקבל מסך כזה. כולם הגיעו למסך הזה? נדרשת כניסה לחשבון? תיכנסי, זהו, בגלל זה ביקשתי לוודא שאתם כבר בחשבון. נכנסתי קודם לחשבון, מוזר. אוקיי, כנסו לחשבון. נליב? כן. אפשר שאלה? כן, בטח, בטח. אמרת להיכנס ל... יש פה שנייה... העלת קובץ לשרת ולוויקי שיתוף. נכון. אוקיי, קובץ לשרת זה כשיש תמונה שאין לו, שיש לו את הבעיית זכויות יוצרים? לא, להעלת קובץ לשרת זה במקרים מאוד מסוימים של עטיפה של אלבום, או כרזה של סרט, או כריכה של ספר, אנחנו נעשה את זה אחר כך. כן, מה שנקרא שימוש הוגן, לא? כן, כן, אנחנו נעשה את זה אחר כך ונראה איזה סוגי קבצים מעלים לשם. Okay. אבל קודם כל נתחיל את הדבר הפשוט, כי באמת רוב הקבצים שאנחנו מעלים, הם באמת עולים לוויקי שיתוף. בסדר, מירה, את רואה שאת מחוברת פה עם השם שלך בחשבון? פה מופיע השם כן, שלך? כן, אני הייתי מחוברת, אני לא יודעת למה יצאתי. נהדר, אבל כרגע את רואה פה למעלה את השם שלך ליד האייקון של המשתמש? כתוב דף המשתמש שלך, זה בסדר? את מחוברת? כן, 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 בסדר. אנחנו לוחצים על הכחול. עכשיו, יש אופציה של להעלות הרבה תמונות בבת אחת, אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נעשה קודם כל אחד-אחד, תעשו בחירת קובצי מדיה לשיתוף. איפה זה קובצי מדיה לשיתוף? לוחצים פה על הכחול. איפה? את רואה איפה אני פה? תסתכלי גם אצלך שאת... בסדר, יאיר. האם הלכת לדף הראשי של ויקיפדיה, מירה, ולחצת פה בצד ימין תחת תפריט כלים, העלאת קובץ לוויקי שיתוף? כן, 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 כן. אז יש לי, מתחת לכלים יש לי דפים מיוחדים וגרסה להדפסה, זה מה שיש לי. לא, לא, לא.
אז בסדר, נכון, אז עכשיו באמצע המסך אמור להיות כפתור כחול. הסברים, אחר כך יש העלאה. נכון, את צריכה להיות בהעלאה. בחירת קופצי מדיה לשיתוף. אבל העלאה באפור אצלי. האם את רואה למעלה את השם שלך פה? כן. אוקיי. ואת לא רואה, לא כתוב לך בחירת קופצי מדיה לשיתוף? לא, יש עצות שימושיות לתורמים לוויקי שיתוף. זו פעם ראשונה שלך? רגע, שנייה כאן, משהו... זה לא נותן לי כלום משום מה. את בטוחה שאת מחוברת? יאיר, אתה כן. רואה את זה, נכון? בטוחה שאת רואה פה למעלה את השם שלך, כן? אהם. אוקיי, ואת לא רואה את הכפתור הזה? לא, העלה אצלי זה באפור, יש הסברים? וזהו. את יודעת מה, אני אצא ואני אנסה שוב להיכנס. את צריכה להיות אחרי ההסברים, בהעלאה. זה לא נותן לי, זה העניין. תנסי ללחוץ פה בצד ימין. על מה? העלאת הקובץ. יש לך? בתפריט בצד ימין. כן, לוחצת. תנסי ללחוץ. מה קורה שם? שוב אני מקבלת הסברים באנגלית. ושוב הסברים בעברית, אני לא יודעת כן, מה קרה. כן, נכון, כי את צריכה להיות פה, איפה שאני נמצאת, ואז יהיה בעברית, בחירת קופצי מדי לשיתוף. אז בואי רק תקשיבי עכשיו, בסדר, אני אנסה אחר כך שתשתפי. בסדר, מסך. אני לא רוצה לעכב אתכם. טוב, אנחנו לוחצים יאיר פה על הכחול, בסדר? את עושה שיתוף מסך? כן, אתם לא רואים את המסך שלי? אני רואה. אז זהו. אז העלה אצלי היה באפור. אוקיי. בסדר, אז אנחנו מגיעים לתיקייה ששמרנו בה את התמונות, ובוחרים על התמונה, מסמנים אותה. בסדר, יאיר? מסמנים ולוחצים open. פה. וברגע שעשיתי את זה, אני כבר רואה תצוגה מקדימה פה. זה לוקח קצת זמן, במיוחד עם התמונות כבדות. יאיר, תגיד לי מתי שאת הסתיים אצלך, ואני אחכה לך מקסימום אצלי עוד לא... אתם רואים את זה? מתבצעת העלה? כן. אוקיי. יאיר, בסדר? התמונה הועלתה? אני קצת מסתבך, אבל זה לא... מה? תגיד לי, אז תגיד לי מה הבעיה, מה אתה רואה? אני מנסה להגיע לתמונה, אבל זה לא... אוקיי, אז נחכה לך קצת, תחפש. מה שאני הייתי מציעה לעשות זה לחפש קודם במחשב איכן התמונה נמצאת, להעביר אותה לאיזה תיקייה או לדסקטופ ומשם לקחת אותה. אני תמיד מעבירה לדסקטופ. כן, ומשם לקחת אותה. משם אני שואבת אותה. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים בינתיים לשאול. בגלל שאני לא יודעת, אז אני גם לא יודעת מה לשאול. בסדר, אנחנו תכף ננסה לראות, מירה, יכול להיות שזה בגלל שזו פעם ראשונה שאת מנסה להעלות קבצים לוויקי שיתוף. יאיר, תגיד לי מתי אפשר להמשיך. בסדר, אני מצטער, אני עובד על זה. אוקיי, אנחנו נחכה לך. בעיקרון, כשאנחנו מסיימים, אנחנו עושים להמשיך, ואז אנחנו ממשיכים עם כל שאר הדברים. אני תכף אראה. קבצים שאנחנו מעלים אותם לשרת, לוויקיפדיה, ולא לוויקי שיתוף, זה קבצים שהם, כמו שאמרנו, בשימוש הוגן. יש לי גם משהו בשימוש הוגן, שזה כבר קצת יותר, אולי קצת יותר מוכן. אז
תכף אני אז בסדר, אז אנחנו נדבר גם על זה. רק תגיד לי, יאיר, כשאני יכולה להמשיך. בסדר, כשעלית את הקובץ, ואני כשאני יכולה להמשיך. אני מחכה למחשב. אוקיי. אני מקטר. כשתהיה באותו שלב, אז אנחנו נעשה פה להמשיך, אני אעשה להמשיך, ואז אתה תראה גם אצלך. לליב, אני רואה שיש כאן להוסיף עוד קבצים, זאת אומרת, אפשר להוסיף עוד כמה תמונות? נכון, אפשר, אבל עדיף לעשות את זה כשהם באותו, כשהם יהיו באותם קטגוריות. פה במקרה אני הכנתי שתי תמונות שהן נפרדות לגמרי. אז אני אראה לכם דבר דבר. כן, אפשר לעשות. אפשר לעשות, אם יש כמה תמונות שהמידע לגביהם דומה, אז מומלץ יותר להעלות כמה תמונות ביחד. אני קודם כל מראה אחד אחד, ואנחנו עכשיו מחכים, כשאיר יגיד שעושים את השלב הזה, אנחנו נמשיך, ואז אתם תוכלו לראות. כתוב לכם פה גם הוספת תמונות נוספות מפליקר. אני לא אלמד את זה היום על פליקר. זאת אומרת, אם יש לי שלוש תמונות של אותו אדם, כן, ונגיד אני אוהב אותה, אני יכולה להוסיף את כולם. כן, אבל שוב, אם יש תמונה אחת שהיא די דומה, והיא הכי טובה מבין שלושתם, להעלות אותה, רק אותה, אין צורך להציף בתמונות שהן די זאת, לדעתי. כן, אבל למשל, השלוש תמונות האלה, זה מין פסל שהוא יצר, אני לא יודעת בדיוק מה זה, ומשלושה מבטים יש על זה. אוקיי, אפשר. בסדר, יאיר, אני יכולה להמשיך? כן. אוקיי, אני לוחצת על להמשיך, ועכשיו הדף הזה מדבר בעצם על שחרור זכויות. בגלל שאמרתי שכרגע אנחנו עושים רק את החלק של תמונות שאתם צילמתם בעצמכם, אני מסמנת את זה פה. הקובץ הזה הוא פרי עבודתי. בסדר? once סימנתי את זה, אתם רואים את זה, אתם לא צריכים לכתוב בעצמכם, זה כבר מופיע, כי זה לקח מהיוזר שלכם. אני, לליב ג'י, בעל הזכות. זה במקרה שזה לא קובץ שאני צילמתי, זה משהו אחר, זה תהליך אחר, עם אישור של זכויות, ואנחנו נעשה את זה אחר כך. בסדר? ועושים הבא. אוקיי. כותרת התמונה. מאיפה זה לקח פה את השם הזה? מי יודע? דימיה ישראל. מאיפה זה לקח? זה השם של הקובץ, אני קראתי לקובץ בשם הזה כששמרתי אותו אצלי במחשב פה. אתם רואים את התיקייה הזאת במחשב שלי? פה? ככה אני קראתי לו. בגלל זה אמרתי, תבחרו קובץ שכבר יש לכם, תקראו לו בשם. עכשיו אני רוצה טיפה להסביר יותר. חצב בישראל, סבבה. ואני רושמת פול, כי עכשיו סתיו. ואני רושמת 2020. אז פה... את נותנת תיאור באנגלית? שם הקובץ באנגלית, כן, בלבד. לדעתי, אני לא יודעת אם אפשר בעברית, אבל שם הקובץ תמיד תרשמו באנגלית, ובכיתוב אני לא כותבת כלום, ובתיאור אני כותבת ככה, פריחת החטב, סתיו, סיק, ספטמבר 2020, למרות ש... יש פה גם את התאריך, אבל אפשר לרשום מקום, למשל אפשר לרשום מישור החוף הצפוני. אני רוצה ליישר את זה, ליישרת את זה לימין, אתם לא חייבים לעשות את זה, שתנוח לי לראות ככה. אפשר להוסיף תיאור בשפה נוספת, אין צורך, כי זה מתרגם אוטומטית וזה די טוב. התאריך הוא נבחר אוטומטית ממה שהוא לוקח מידע מהקובץ, אם לא, אתם לוחצים פה. בוחרים תאריך מלוח השנה, מסמנים. אוקיי, קטגוריות. בדרך כלל אני לא יודעת את הקטגוריות בעל פה. מה שאני עושה, למשל במקרה של חצב, אני פותחת עוד טאב, ואני נכנסת לערך חצב בוויקיפדיה. הכנתי לי אותו פה כבר מראש. אתם רואים את הערך הזה עכשיו? כולם רואים? כן, כן. אוקיי, אז אני... כן? לא, כן, עליב, אני מצטער לסחוב אותך אחורה. רק עכשיו הצלחתי. כן, אתה פה, אתה במסך הזה, יאיר? רגע. אני... אוקיי. האם כדאי שאני אשנה את השם של הקובץ אצלי במחשב? לא,
לא, אתה יכול גם... לי זה יותר קל ככה, לכן אני ממליצה על זה. זה סוג של חוסך שלב, אתה יכול גם מפה, כמו שאתה רואה. אתה רואה תחת כותר... לא, אני אעשה את זה. אני אעשה את זה עכשיו, רק שנייה. כן, ואז כיתוב, לא כתבתי כלום. תחת תיאור, כתבתי את כל התיאור בעברית. אתה יכול כמובן גם באנגלית לעשות את זה, שפה אחרת. ותאריך, ועכשיו אנחנו בקטגוריות. אני אחכה לך שתהיה איתנו, יאיר, ו... כן. כן, הסתבכתי, התמונה שלי יש לו סיומת נקודה JPG. אוקיי. אני חושב אומרת, סיומת הקובץ JPG אינה מתאימה לסוג ה-MIME. את יודעת מה זה? לא, לא אמורה להיות בעיה, בוא תנסה להעלות אולי תמונה אחרת, רק עכשיו לצורך התרגול. אוקיי, אז למה הוא אומר לי ש... הלו? כן, אני איתך. טוב, העליתי תמונה אחרת, אבל זה לא תמונה שאני צילמתי, אז אני צריך למחוק אותה. לא, אז לא. אז תבחר איזושהי תמונה שאתה צילמת לצורך התרגול. אם אתה רוצה, אני יכולה לשלוח לך בוואטסאפ, למרות שזה לא best practice, כי זה תמונה שאני צילמתי. בסדר, תבחר תמונה שאתה צילמת רק לצורך התרגול. אני רק לא מבין למה הוא לא מקבל את מה ש... זה מוזר, JPEG לא אמורה להיות עם זה בעיה. אני אתמול העליתי תמונה של ה-JPEG וקיבל אותה. בסדר, אני רוצה לעבור להסבר על הקטגוריות, אוקיי? אני יכולה להמשיך? מבחינתי כן. יאיר, אני יכולה להמשיך? אני רוצה, אני לא רוצה לעכב. אבל אם הוסיפו קובץ קטגוריות וכתוב בצד לא חובה. בוא נאמר, זה כדאי להוסיף לקטגוריות, כי אחרת לא, גם לא יהיה איך למצוא את זה, וגם כאילו ככל שהדברים יהיו יותר מסודרים, ככה זה יותר טוב. אז כאמור, אני לא יודעת בעל פה הקטגוריות, הם תמיד באנגלית, את השמות, אז אני הולכת לערך הצער, ואני, את רואה מירה? גוללת פה למטה עד שאני רואה פה את הסמל הזה של וויקי שיתוף, מדיה וקבצים בנושא חצב בוויקי שיתוף, ואני לוחצת על זה. בסדר? רגע. הכל מוקלט. לא חשוב. כן. ואני מגיעה לשם של הקטגוריה. זה שם הקטגוריה. מעתיקה אותו. קופי. חוזרת לפה לקטגוריות, לוחצת פה על החלון ועושה פייסט. הנה מצאת הקטגוריה ואוסיף אותה. היא בכחול, סימן שהכל בסדר. אני רוצה לעשות עוד קטגוריות, אני מסתכלת פה. יש פה עוד כל מיני דברים. אני רואה שיש פה דרימיה, אז יש פה המון המון סוגים של חצבים. אני חושבת שהחצב הזה הוא זה. אמרתי, מה זה? אז אני מעתיקה גם את זה. אוקיי, שם הקטגוריה הוא זה. אני עושה עוד פעם קופי וחוזרת לפה פייסט. מסמנת אותו. ויש לי שתי קטגוריות, כרגע זה מספיק. אנחנו נעשה אחר כך עוד דוגמה, אז אתם תוכלו לראות עוד משהו. יאיר, בסדר? אתה איתנו? כן, אני עדיין כמה שלבים מאחורה, אבל כן. אוקיי, אני אעשה עוד דוגמה, ואני לוחצת על פרסום הקבצים. יש פה עכשיו עוד שלב חשוב. רגע. אנחנו מגיעים למסך הזה. הצלחתי. יופי, נהדר. אז אתה איתנו? מה אני עושה עכשיו? סליחה? אתה איתנו? לא, אבל אני התקדמתי. אוקיי. אוקיי, מה אני עושה עכשיו? כל ההעלות הצליחו, להמשיך. מעולה, להמשיך, ואני עכשיו בהוספת מטה נתונים, אוקיי? מטה נתונים זה בעצם הוספת מידע
מהוויקי דאטה, מהוויקי נתונים, שמאגד לנו, יודע איך קבצים מדברים אחד עם השני בשפות. מירה, אתם למדתם את זה בקורס, את הוויקי דאטה? את הוויקי נתונים? לא זוכרת. אוקיי, אז אני מחפשת בעברית, הוא מחפש בעצם מאתר וויקי נתונים, ואני כותבת פה פשוט חצב. והוא מראה לי חצב, סוג של צמח. רגע, את יכולה לחזור עוד פעם? כן, כן. אני במסך הזה, אחרי שסיימתי עם התיאור ואת הקטגוריות וכל זה, לחצתי המשך והגעתי למסך של הוספת נתונים. מה זה נתונים? מידע מוויקי דאטה, אוקיי? אני רואה את התמונה ואני לוחצת פה מאתר וויקי נתונים, אני לוחצת חצב. עכשיו, זה יש לי פה כל מיני הגדרות. יש חצב שהוא סוג של צמח וחצב מצוי שהוא מין של צמח וחצב גלוני שהוא מין אחר, ואני לא יודעת איזה סוג של חצב זה בדיוק, אני אלחץ על חצב. כי זה בטוח זה. בסדר, ואתם יכולים לראות שזה נוסף פריטים חצב, נוסף מאתר וויקי נתונים. ויש לו את הקטגוריה שלו והכל, ואני אעשה על פרסום הנתונים עבור כל הקבצים, לא משנה, במקרה הזה זה רק הקובץ הזה, ואני לוחצת על הכחול. אוקיי? אתם רואים את הכחול הזה? כן, כן. זהו, הצלחנו. עכשיו,